דעו לפני מי אתם מתפללים, זה מהי המשמעות של ההתפללות לפני השם מדבר, שעיקר עניינה של התפילה, כמו שהוא בער בפסקה הקודמת, היא לדבוק ברצון העליון, או להתעלות עד מדרגת האמונה. ולזה הוא מוסיף תפילת ישרים רצונו, זאת אומרת תפילת ישרים, אדם שמתפלל לפי ההבנה הנאותה של משמעות התפילה, אז הוא מגיע עד זה עצמו דבקות ברצון העליון. רצון העליון זה התנוצצות ההיבט האלוקי כפי שאדם יכול להשיג אותו. כידוע שמושג הרצון העליון רומז לבחינת הכתר, והיינו נקודת האלוקות שנמצאת בעולם שאדם יכול להשיג אותה. אז המעבר, נקודת המקסימום שאדם יכול להעמיד את עצמו בו כדי שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליו מבחינת הרצון העליון, זה הדבקות היותר גדולה או השלמה שיש לו לאדם. זה תפילת ישרים. התפילה היא איזשהו מקום, נקודת חיבור, כמו שהמילה נפתולי אלוקים נפתלתי עם אחותי גם יכולתי, מתרגם רעש לשון עיקש ופתלתול, דהיינו, או לשון התאבקות. אז גם בהקשר הזה תפילת ישרים, דהיינו הישרים המתפללים שהם בעצם מהלכים בדרך ישרה בתפילתם, הם דבקים ברצון האלוקי. עכשיו הדברים הללו נשמעים דברים מופלגים ביותר, רחוקים, אבל ביסודו של דבר, לפי דעת המהר"ל, הוא חוזר על זה, כבר ראינו את זה בעבר, הוא חוזר על זה גם להבא, הפרקים אחר כך, עיקרה של התפילה היא איננה רק שהשם יעשה בקשתו, זה כמו איזה כספומה שאתה פונה והוא יעשה, אלא התפילה זה לידי זה שהאדם מעמיד את עצמו כתלוי כל כולו, והשם יתברך זה גוף הרצון האלוקי, ורק באופן הזה אדם יכול להכיר בהנהגת השם יתברך בעולם, שזה הרצון, שזה אנחנו נבראנו בעולם, כדי להכיר כיחד אל השתמודה עלי, כמו שכתוב בזוהר, שזה העיקר הגדול של הכרת האלוקות, וההכרה הזאת לא באה אלא מתוך ההבנה שאנחנו תלויים בכל מעשינו, מחשבותינו ודיבורינו בשם יתברך. עכשיו, הקדוש ברוך הוא טבע באדם גם תכונה כזאת שהוא יכול להרגיש את עצמו בלתי תלוי לחלוטין מבחינת עזר השם את הארץ, השם רואה, וכמו שכתוב, שטו בשמיים פיהם ושונת ילך בארץ, ועוד אילו פסוקים שמבטאים את תחושת העוצמה האנושית ובלתי תלויות בו. אבל הדבר הזה הוא עצמו השורש של בחירת האדם. אדם יכול לבחור להעמיד את עצמו במעמד כזה, או במעמד כזה, וככה הקדוש ברוך הוא ברא אותו, כדי שמתוך בחירתו הוא יגיע לאותה נקודת הדבקות הזאת, והדבר הזה עובר דרך התפילה. אז לכן כשכתוב דע לפני מי אתם מתפללים, זאת אומרת, המונח דע מהווה לא רק אינפורמציה, אלא מהווה גם מושג של הידבקות. מבחינת האדם ידע את חווה אשתו, זאת אומרת, ההכרה לפני מי שאתם מתפללים כולל גם את בחינת הדבקות בו. בלשון הזה מרומז, בתפילת ישרים רצונו, עד אחד הגיע תפילת האדם עד הרצון העליון, וכך בדבר הזה זוכה לעולם הבא. מפני שהעולם הבא, זה לא איזושהי פלנטה אחרת, אלא העולם הבא זה עיקרם של החיים, או החיים האמיתיים שהם המשך של החיים בעולם הזה. כלשון הגמרא בפסחים ב' א', העולם הזה דומה ללילה, והעולם הבא ליום. עכשיו אין בין לילה ליום, אלא שהעולם הוא אותו עולם, אלא מה שאנחנו אלינו רואים עכשיו אנחנו רואים אז, אבל ההוויה היא אותה הוויה, אלא שמסתיר, יש לנו איזושהי הסתרה כלשהי בהיותנו בעולם הזה, וההסתרה היא כוח הדמיון והכוח החומר שאדם נתון בו, תלוי בו, אבל ההשגה של הרצון העליון משותפת בין העולם הזה ובין העולם הבא, אלא שבעולם הבא הדבר הזה יהיה הרבה יותר אבידנטי, ברור וגם לא נתון לבחירה. ואם כן, הגעה עד הרצון העליון שמראה שהכל בא ממנו יתברך, או כלשון המוארנץ בליקותיו, שכתוב שאתם צריך להכיר שהכל יש מאין,
העין הוא העולם הבא, והיש הוא העולם הזה. וכאשר אתה יכול להשיג מתוך היש את בחינת העין, זה נקודת החיבור ביניהם, שהיא בחינת הרצון העליון. מכל מקום, זה עניינה של המדרגה הגבוהה של התפילה. ממשיך המהר"ל ואומר, ומינו ביניכם מן ההיגיון. זה אין הכוונה שלא ללמד אותם לוגיקה ודברים כאלה, כי זה דווקא הדבר שראוי ללמד ילד לחשוב בצורה מסודרת ושיטתית, והוא אמנם לא צריך להכיר את כל התמונות של הסילוגיזם וכל הבלבולי מוח האלה, אבל היגיון להרצות את דבריו בדרך מסודרת ונאותה, זה ודאי דבר רצוי. אז הוא מסביר פה המהר"ל, מה זה מינו ביניכם מן ההיגיון? פירוש דרך בני אדם שמלמדים בניהם מליצה ודיבור, ודבר זה נקרא היגיון מלשון הגה, וברוך הרחם פירש פתרון הפסוק כצורתו. ואין בזה רק דיבור בלבד, וכמו שאנו עושים שלומדים את הנערים הכגיון ודיבור הפסוק. וכך אמר רושימות אל ברכי תלמידי חכמים ללמד אותם חוכמה, והוא מביא לחיי העולם הבא, כי הוא בכלל מה שאמרו שלושה מנוחלי העולם הבא מגדל בנה בתלמוד תורה וכולי כמו שבארנו למעלה. ומפני, זהו, אז נשאר מפני, בקצרה, לא ניכנס לזה כי זה לא מעניין הנתיב הזה, אבל הרעיון בקצרה הוא שהיו אנשים שמלמדים את בניהם מליצות ורטוריקה. זה היה דבר היהודי מפותח כדי שיהיה להם את הכוח הרטורי להתווכח ולהפך טענות מכאן ומכאן כדרך הסופיסטי. זה היה עניין די מפותח, תורת הרטוריקה, כמו שכמותם של אחד מחכמי ימי הביניים, הצטמצמה לצעצועי תמונות של טיעונים כאלה וכאלה, שזה המליצה והדיבור, לדעת לדבר בלשון גבוהה ולא להגיד כלום, שזו אמנות שיש, זה לא דבר פשוט, אבל יש אנשים שמדברים בלשון פשוטה ולא אומרים כלום, זה הרוב בני אדם, אבל יש אנשים שמסוגלים לדבר בשפה מליצית ודברים גבוהים שזה נשמע גבוה, אבל כשאתה פורט לפרוטות מה אמרו, אז לא אמרו כלום. ושום טענה היא לא טענה מוצקת, היא לא טענה חזקה, זה מה שנקרא מליצה לדיבור. אז על זה אומר המהר"ל, זה מה שאמרו חכמים, מנעו בניכם מן ההיגיון, זאת אומרת, אם תשקיעו בפיתוח הצד הרטורי שלהם, הרי זה בא חשבון פיתוח התוכן של דבריהם, לכן הושיבו בין ברכי תלמידי חכמים, כדי שישיגו את החוכמה. ממשיך המהר"ל אומר, מי שאמר שילמד אותם אורחות חיים, כי הרי זה מה שפנים אליו תלמידה ורבי אליעזר, ואמרו למדים אורחות חיים. הוא הדרך שעולה מלמטה למעלה, שמגיע למעלת עולם הבא, זה נקרא אורחות חיים. וכך זכר אלו שהם אורחות חיים. שימו לב שהחיים, אורחות חיים, המהר"ל מפרש, האורחות המובילות אל החיים. עכשיו, לפי זה החיים שעליו הוא מדבר, זה חיי עולם הבא. זאת אומרת, חיי עולם הבא זה חיים שבה אדם משיג או דבק באשר יתברך בדבקות היותר עליונה שיש. נכון, צריך להוסיף עוד איזשהו משפט אחד, צריך להכיר אותו, מבינים אותו בשכל, אבל אנחנו רחוקים ממנו מעבר לשכל בהכרה, והיא שברור כפי שעולה מכל הספרות, שברגע שאדם מגיע למצב של דבקות כזאת, אז אין לו מתיקות יותר גבוהה, היא גדולה מן הדבר הזה. בדיוק עכשיו, שלמדתי עם החברות שלי בכוזרי, אז הוא שם עונה על השאלה ששאל החבר, ששאל המלך, אומר החבר, שהמלך שאל אותו שם, לכאורה יהודים שלכם פחותים ליהודים של שאר האומות, כן? היהודים של המוסלמים הם מפורסמים היום, ואילו היהודים של הנוצרים, הם פחות ידועים לנו, אבל על כל פנים, על העולם הזה מבחינת הגיהנום, והעולם הבא הוא הגן עדן. ואילו היהודים שלנו, כולם מופיעים בתורה, ואם בחוקותיי תלכו, התהלכתי בתוככם, הייתי לכם לאלוקים, ואתם תהיו לי לעם, עשיתי לכם דיש את בציר, ורדפו מכם חמישה מאה,
אומר, מה לזה אצל היהודים שלנו עם האחרים? עכשיו, ידוע מברת הרן רוצה לשקר הרחיק עדותו, כלשון הראש, הרחיק עדיו, זה לא חוכמה לדבר על יהודים בעתיד לבוא, כי אף אחד לא חזר משם כדי לומר או כך או כך. אבל הטענה של החבר הייתה טענה רדיקלית, הוא טוען שעם ישראל במעמד הר סיני זכה למדרגה שהיא קרובה מן הנבואה. הדברים הללו ידועים ומפורסמים, אפילו הרמב"ם במורה נבוכים בבית למדים, כשמדבר על הפרק על מעמד הר סיני מבין השורות, זה כתוב מפורש, אבל בין השורות לפי קריאה מסוימת אפשר היה להעלות, שגם הרמב״ם מדבר על הדבר הזה במונחים של פנימיות, הם הגיעו לתפיסת הבינה, שזה נקודת השורש של הנשמה שלהם, ששם הם חוו חוויה חזקה מאוד של נוכחות אלוקית. לא ראוי, כי זה לא דבר שהוא ניתן לראייה. מה שהם עשינו, שהוא השגה ברורה באשר הם בני אדם, היא השגה של נקודת החיות של הנפש שלהם, שורש נשמתם בקצרה. אומר הריהל, כל היהודים אחרי זה הם לא כדי שיהיה לנו רווחה כלכלית באשר היא התכלית, או כמו התפיסות של רוב העושר ורוב האנשים, שזהו התכלית, שעל האדם יהיה מאושר ויהיה לו כל מה שהוא רוצה ויהיה לו כל מה שהוא צריך ולא יחסר לו שום דבר. מפני שלאנשים כשיש להם כל מה שהם רוצים וכל מה שהם צריכים ולא חסר להם כלום, החיים חסרים להם, אין להם שום תוכן. אם התוכן הוא שכל צרכה יהיו מסופקים לי, אז ליך שמסופקים לי, מה אני עושה? כמה אני יכול למצות את זה? אז זה הריהל מסביר שמציאות כזאת של פסיק לכם די של בציר והמצבים היפים, שיש סוב הגדול בארץ, עתיד הארץ להוסיף לוסקאות וכלי מילת וכל מה שמתואר בגמרא שם במסכת שבת, זה בשביל שאדם יכיר את הנוכחות של שכינה שמהלכת בארץ, בבחינת והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוקים, אתם תהיו לי לנו, פרש רש"י, התהלכתי בתוככם, אני ואתם מתאים בגן עדן. גן עדן הוא פה, הוא לא במקום אחר. זה נאמר לעם ישראל, בתור עם, זה לא הבטחה ליחידים, זה הבטחה לאומה. והעובדה שאני ואתם נתאם בגן עדן מחזיר אותנו למצב שהוא מעין מה שהיה במעמד הר סיני, שהיא השגת אלוקות כפי מה שאדם יכול להשיג ביותו בחיים חייתו, וזה מה שיעד הנביא באומרו, ושבהם בימים היום בעתי וידעו אותי מגדולם ועד קטנה, או כניסוח אחר של ישעיהו, מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, שזה היה, זה הייעוד הגדול, זה ההפטרה של מה שקוראים יום העצמאות. מכל מקום, בכל הדברים הללו, זה לא חיי סגפנות, שאדם חייב לסגף את עצמו ולהילחם מאבקים גדולים נגד החשק הטבעי שלו, בשביל לזכות באיזה פירור של התגלות אלוקית, אלא זה חיים ברמה אחרת לחלוטין, זה עולם שדרג הרבה יותר, בעולם הזה. זה החיים. עכשיו, החיים הללו מתעלים והולכים אחרי שאדם נפרד מגופו, שאז המחיצות שהגוף מטיל עליו הן לא קיימות. כמו שהרמב"ם מסביר בפרק 88 פרקים, אני מניח שאתם קראתם את הפרק הזה, על קריאת המחיצות, כן? אם מי שלא, ראוי לו שיקרא. ולכן אורחות חיים זה האורח שאדם שחי בעולם הזה עם צרכיו, עם תאוותיו, עם מבוקשיו, חלומותיו, הזיותיו, איך זה יוביל אותו אל השגת אותה בחינה של חיים, שהיא נקודת הדבקות הזאת ברצון האלוקי או בנוכחות האלוקית. אין זה כדי שתבינו איך מקרבים את הדברים הללו אל השכל. אז זה מה שאומרת הגמרא, אומר המהר"ל פה, מפני שאמר שילמד אותם אורחות חיים, הוא הדרך שעולה מלמטה למעלה, זאת אומרת, יש לזה התקדמות שלב אחר שלב, כשאדם מתחיל בבחינת עיר פרא אדם ייוולד, הוא צריך להגיע, לעבור על זה תהליך של חינוך והתקדמות, אז לכן קורא לזה אורחות חיים, עד שמגיע למעלת עולם הבא.
וזה נקרא אורחות חיים. אלו האורחות המוביעות אל החיים. לזה זכר אלו שהם אורחות חיים. ואמר, אם רוצים לעלות באורחות חיים, שיתחילו למטה ויעלו למעלה, מנעו בניכם מן ההיגיון. וזהו כמו התחלת האורח, לפי שהוא מדבר מן הקטן שמחנכים אותו בראשון. ויזהו בכבוד חבריכם, הוא יותר התאמות באורח הזה למעלה שמדבר מן חברו. ואז השלב היותר עליון הוא דעו לפני מי אתם מתפללים. וזהו, כאן צריך להיות זהו, לא כמו שכתוב פה, סוף האורח העולה אל השם מתברך, והוא עילתו לגמרי. אז דיברנו על מושגי העילה והעלול שמופיעים במערל, ועוד נחזור לראות אותם להלן, אבל בסודו של דבר, אם אדם מכיר בזה שהקדוש ברוך הוא עילתו, עילתו היא בעצם מהווה את סיבת קיומו בכל המשמעויות, האם סיבה תכליתית, סיבה צורנית, סיבה פועלת, חומרית, ארבע סיבות בקיצור, והסברנו אותם בעבר. יש מישהו שלא שמע מה שאמרתי? רק שניכם מה שמעתי. אני לא שמע. מה? אתה גם לא היית, אז אתה תשמע. אבל ביסודו של דבר אני בקצרה נאמר שהמערה משתמש במונחי עילה עלול כלא רק תלות או לא רק גורם במובן של הסיבה הגורמת שאנחנו מכירים היום, אלא המושג תכלית, הקדוש ברוך הוא עילת האדם באשר הוא האדם, תכלית הווייתו היא אל השם יתברך. עילה ועלול זה מצב של תלות מוחלטת, גם מבחינת היעד שבשבילו אתה חי. אז זה המדרגה הגבוהה ביותר המתבטאת בתפילה. כבר הסברנו הפעם הקודמת, לפי מה שהוא אמר שם, שהתפילה היא שיעשה בקשתו, תעשה בקשתו, זה לא אם הוא רוצה שאיזה קבוצה תזכה בליגה, שהוא מתפלל להשם שיעשה בקשתו. הבקשה היותר עליונה של האדם, היא בבחינה זו שהוא ידבק בהשם. זה הבקשה האמיתית של האדם באשר הוא אדם. יש בקשה של ראובן באשר חסר לו ממון, אז הוא מבקש על הפרנסה שלו. בקשה של שימו שאין לו ילדים, אז הוא מבקש על ילדיו. בקשה של זה, בקשה של זה. אבל הבקשה של האדם שבאדם באשר הוא אדם, זה קרבת השם. כל שאר הבקשות הן בעצם מה שנובלות, כמו שיש נובלת חוכמה, נבואה, נובלת חוכמה זה חלום או משהו כזה, או נובלת נבואה חלום, זה נובלות מן אותה בקשה עליונה. אם אדם צריך בנים, אז מתוך יש לו חסר, פונה לשם יתברך, מתוך דבקותו באשם יתברך, החסר הזה מוביל אותו להכיר בהיותו תלוי באשם יתברך, בין אם תתמלא בקשתו או בין אם לא, העניין העיקרי שלשמו נוסדה התפילה, וזה עניינה בעיקרה, זה היותו דבק ברצון האלוקי. זה הסברנו בפעם הקודמת, בפסקה קצרה ועמוקה של המערל, וכמו שאתם מבינים, אדם לא יכול להגיע לדבר הזה, לעמוד באופן מופשט להגיד, ריבונו של עולם, אני רוצה להידבק בך, בלי שאדם מבין על מה הוא מדבר, אין איזשהו פשר, וההבנה היא לא מפני שהוא קרא בספר, ועכשיו הוא הולך ליישם את זה אחת לאחת, אלא זה צריך לעבור דרך חוויית הרגש של האדם, דרך הצורך, דרך כל שיעור קומתו של האדם, שהוא מחולק לשלושה, כמו שדיברנו כמה פעמים, שהוא שכל נפש וגוף. וזה ששכלית הוא קלט איזשהו נואנס, הוא מחליט לעמוד עם זה לפני השם, ברח עם הרגש שלו, וחיי הנפש שלו לא מתואמים עם זה, אז זה בעצם מיני באלמה. זה כמו הרבה אנשים שמדברים ערכים, והפער בין הערכים שעליהם הם, שאותם הם מדברים, בין דפוסי ההתנהגות שלהם, הוא עצום. אלא שיש פה איזשהו משהו שמסתיר, כדי שהוא לא יחיה בסתירה פנימית, וזה אנשים יודעים חפות על זה, באופן זה או באופן זה, וזה מצב האנושי, העגום. שיש להרבה בני אדם, כמו שאומרת, במור בברכות, שיש מחיצה של ברזל בין ישראל לבין שבשמיים, או בין הלב של האדם לבין השכל שלו. אז המצב העליון
דו לפני מי אתם מתפללים. המצב השלם הוא שבכל נשיאו קומתו בפרט, בנפשו, הוא משתוקק אל השם. זה מצב השלמה שלו. כן. אולי האדם כאילו מדבר הרבה ערכים ולא לא מתנהג בהתאם לערכים האלה, אבל זה שהוא מדבר על זה וכאילו עוסק בזה, בסופו של דבר הוא כן יתקדם בזה, בסופו של דבר הוא כן יעשה להגיע למצב הזה. אני מסכים מאוד. אני לא שולל זה, מוטב שידבר על זה, והוא יהיה באיזשהו מקום, הוא פתאום יקלוט שאין מעשיו הם עולים בקנה אחד עם מחשבותיו, אז הוא יתקן את עצמו. רוב האנשים צריך להניח שהם לא ישרים. ברור? אוקיי, אין בעיה את זה. מאוד הפעם שאני רואה שזה בסדר להיות מקטני האמונה. מה? מאוד הפעם שאני רואה שזה בסדר להיות מקטני האמונה. בסדר, בוא נגיד את זה עכשיו בצורה יותר חדפה. אתה לא יכול להתחיל בלי זה. אבל אתה מתחיל באורך, מלמטה למעלה, נכון? אז אני זוכר פעם קראתי ספר אחד, חלק מספר, תיקון חצות, שחיבר אותו רב מיכל שפירה, שהוא היה הרב של הרב חרל"פ, היה יהודי צדיק מופלג, לא חיבור בעיון בשם ציץ הקודש, אני חושב שיש את זה פה, אבל ספר תיקון חצות, ספר מוסר, הוא יצא שם נגד התפיסה של העולם יעסוק אדם בתורה ומצוות שלא לשמע, שמתוך שלא לשמע בא לשמע. שזה אנחנו מחונכים, זה בעצם על בסיסי אמרתי מה שאמרתי, כמו שאתה מבין. הוא אמר, מה פתאום אדם צריך ישר לעסוק לשמה, לקפוץ על, על, על השלב של לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות שלא לשמה. יש פה פסקה, אני מצטט את זה פה עם ילדים שם, ואני לא הבנתי את זה. אז זה המצב. אבל יש דעה אחרת. בכל מקרה, לפי מה שמתואר פה במערל שה... עליית העניינים הללו נעשית שלב אחר שלב, והתפילה היא השלב העליון, אז אתם מבינים שגם לאורך כל זמנו, גם הילד שלו מנוע מן ההיגיון צריך להתפלל, וגם הוא שצריך לנהוג בכבוד עם חברו, וצריך להתפלל, ורק אחרי שהוא מתקדם ועולה באורחים הללו, עד שהוא מגיע למצב העליון, אז התפילה שלו היא תפילה שכל המבוקש שלו מזוהה לחלוטין עם תפילת ישרים רצונו. התפילות שלנו בינתיים הן בדרך. אז כמו שהוא אמר קודם לכן, שאדם צריך להכיר את הערכים הללו, למה שהוא לא מתנהג על כי עם אותו דבר גם פה, צריך להכיר את האידאה כדי ללכת לאורה עד שאנחנו מגיעים אליה. ואז הוא אומר המערל, ויזהו לכבוד חברכם, הוא יותר התעלות ברוך הזה, למה ראשי לדבר מחברו, ודעו לפני מי אתם מתפללים. זהו סוף האורך העולה לשם ברך הוא ילדו לגמרי. ולכן נזכיר שלושה דברים אלו, שבהם מתעלה אדם אל השם ברך. עכשיו כמובן למערל יש בעיה, שהאופן שבו המערל תיאר את זה, לא עולה בקנה אחד, עם האופן שבו התנא, הברייתא סידר את זה. אז אומר המערל, ודע שראוי היה לומר קודם שימנו ביניהם מן ההיגיון, שהוא ראשון, אבל שיתחיל בחברו, מי שחברו כגופו, ויש להגדים דבר שהוא בגופו. אז מה הדבר כזה? מבחינת האדם, הדבר הראשון זה תפילה, כי אני חברו כגופו, אבל אתה עבדו לפני מי אתם מתפללים קודם, לכאורה, להיזהרו בכבוד חבריכם. אם אנחנו היינו הולכים על הקריטריון של גוף, מה שנוגע לי ומה שנוגע חוץ לי, אבל זו נאמר, זו ודאי לא קושייה, מפני שזאת המדרגה העליונה, ולכן המדרגה שלפניה היא לנהוג כבוד בחברים. אז הסדר הזה הוא סדר מועיל. אבל אנחנו היות הגיח כבוד חברך חביב עליך כשלך, זה חוזר להיות דבר שבגוף. ומנעו בניכם מן ההיגיון, זה נוגע לשאלת החינוך של מה שיבוא, מה שבא אחריך, ולכן זה סודר. ככה אתם מבינים שהמערל פה מודה בחצי פה, שהסידור של התנא והסידור של הדברים כפי שהוא תיאר אותם לא בדיוק עולים בקנה אחד, והעיקר שלא תהיה סתירה בין הדברים, ודאי לא בזה. כן, זה... יש לך להבין כאילו שלושה דברים הם דרך הסלולה והישרה, הוא רוחות העולם הבא לגמרי. זאת אומרת, המשפט הזה, הוא אומר,
גם אם לא תקבל את מה שאמרתי מבחינת הסדר, מכל מקום, מבחינת העיקרון, ודאי דבריי צודקים, דרך הסלולה והישרה, אורחות עולם הבא לגמרי, שימו לב, אורחות חיים מתחלף לו באורחות עולם הבא, שהרי המהר"ל אמר לכם כבר קודם, שהעולם הבא זה עצמו החיים, החיים זה רצונו יתברך, הרצון האלוקי המתגלה בעולם, זה החיים האמיתיים, שהם נותנים מלאות לכל, לכל הבחינות שיש לו, יש לו לאדם. לכן אדם שזוכה למדרגה כזאת, לא חסר לו כלום. אדרבה, הוא מסתכל על האנשים האחרים המתזזים, כל אחד הולך אחר שיגיונותיו, כאנשים מובלים, הוא הולך לפה, שזה מתמצא, מחפש משהו אחר, בקיצור מה שקרוי, מחפש את עצמו, והוא לא מוצא. איך ימצא את עצמו? הוא מחפש את עצמו, הרי הוא גופה מחפש את עצמו. טוב, קל לראות שהדבר הזה אי אפשר לצאת ממנו. טוב, ברוכות העולם הבא לגמרי שעולה מעלה עליונה ונעי בזה. עכשיו, אנחנו עוברים לעניין של התפילה ממש, פרק שלישי. העבודה לשם יתברך אשר יש לישראל בגלותם בכל מקום הוא התפילה. זאת העבודה שנשארה אלינו אחרי חורבן הבית, אנחנו מייחלים ומתפללים שהשם בקרוב יזכר בבניין בית המקדש ויחזרו החיים כסדרם, שהרי אז עיקר עניין עבודת המקדש היא השבת שכינה לירושלים, השבת שכינה לישראל דבר, זה המבוקש של המקדש. מי שפיקפק בזה, פיקפוק זה או אחר, אין מה לפקפק. זה עיקר, זה המרכז העצבים של ההנהגה האלוקית ששבת בתוכנו. ככה שכינה אצלנו היא עולה ויורדת. אבל כאשר יש לה קליות, אז המצב שלנו מתעלה 10 מונים. אנחנו בכלל לא יכולים לשער עד איפה אנחנו יכולים להגיע. אבל במצב הגלות, ואף על פי שאנחנו לא בגלות, אבל אנחנו עדיין עוד לא הגענו לגאולה השלמה, אז בשלב זה אנחנו נאלצים להסתפק בתפילה. ובפרק כמה דתענית, תניה, להבה את השם אלוקיכם ולעובדו זו תפילה, או אינו אל העבודה, תלמוד לומר, תלמוד לעבודה זה קורבן, תלמוד לומר, בכל לבבכם איזוהי עבודה שהיא בלב, הרי אומר, זו תפילה. הרי התפילה היא עבודה אל השם יתברך. מה שנקרא התפילה עבודה, כמו שבאחר זה למעלה, כי התפילה שמתפלל האדם אל השם יתברך, מורה, שהאדם נקלה בו יתברך, וצריך אליו, ואין לו קיום זולתו. והנה זהו אלוקותו יתברך, שכל הנמצאים צריכים אליו, ותלויים בו יתברך, עד שהכל אל השם יתברך. פה הוא מסכם בקצרה את כל מה שהוא אמר בפרק הראשון. עכשיו תשימו לב איך הוא מסבר את הדברים האלה שלב אחר שלב. נעזור לדייק במשפט היקר הזה. שלב ראשון, האדם נתלה בו יתברך. זאת אומרת, אדם, הקיום שלו הוא לא קיום עצמי, אלא קיום מוטמא, שהוא תלוי בבורא יתברך. הוא מכיר את העובדה שהוא תלוי בו. שלב ב', צריך אליו. זאת אומרת, זה שהקיום שלי תלוי, זה ודאי יכול להיות, כמו שקיום של בעל חיים תלוי באדם, בפני מסוימים, עם חיית בית, כן? או הקיום של הג'וק, תלוי בקפריזה של האדם, אם הוא יוצא לחיית אותו או שהוא יתרוס אותו, כן? זה סוג מסוים של תלות, כן? זה תלות חלשה קצת, אבל כל פנים יש לך דגים באקווריום, הם תלויים בזה שתאכיל אותם, אם לא תאכיל אותם, הם ימותו. האם הם צריכים אותך? מעולם לא אמר דג, אני צריך את האדם. אבל יש פה תלות. הצורך זה כבר שלב יותר מתפתח של הכרת האדם. זאת אומרת, אני יודע שאני תלוי, אבל יש דברים שמה אני יכול לעשות, זה תלוי בו לחלוטין, מה זו אם אני אומר או לא אמר. זה קיום ומעל. זה בבחינת כדגי הים, כן? ותעש האדם כדגי הים, אומר לך בקור. כדגי הים. תלויים במורה, אבל הם לא יודעים שהם תלויים, או על כל פנים לפי ראותו של האדם, הם פי פרק שירה, הם עדיין יודעים, הם פי תלותו של האדם, הראות של האדם, הם
הם לא יודעים, אבל הם תלויים. שלב ב' זה המודעות, הצורך. אני צריך בשביל קיומי את הבורא יתברך. ואז יש לנו כבר דו-שיח. שלב השלישי, אין לו קיום צולתו. מה זה אומר? הרי גם אם אני צריך אותו, אני גם צריך עוד כל מיני דברים. אבל אם האדם תגיד שאין שום קיום לאדם, זולת השם יתברך, כל שאר הדברים הם לא מהווים וסופים. זה מבחינת תמתוך מנדיבים לבן אדם שנטושו, הכל ביטחונו על כל מה שיש לו, ומה רק מהשם, מה עושה מדרגת ביטחון ואמונה גבוהים ביותר. והנה זהו, עכשיו פה, זה מצידו של האדם, זה העבודה מצידו של האדם, עכשיו פה, הצד השני, זה החידוש הגדול של המערב שלנו בפרק ראשון, הנה זה, אלוקותו יתברך. זאת אומרת, במה השם יתברך הוא האלוקים? בזה שאין זולה, אין קיום לבריאה, או אין קיום לאדם, בפרט זולתו, שכל הנמצאים צריכים אליו ותלויים בו יתברך, עד שהכל אל השם יתברך. זאת אומרת, רק במצב כזה שהתודעה היא תודעה של תלות מוחלטת, בצורך לתלות, אז הקדוש ברוך הוא אלוקים, הוא המנהיג והשופט, שמנהיג הוא לא מנהיג אם המונהג לא יודע שמנהיגים אותו, אז בנה המנהיג מנהיג, זה שנקודת רות חיצונית זה כמו נוהג עגלה מסוסים, העגלה לא יודעת שמנהיגים אותה. טוב, הלאה, ולפיכך התפילה היא עבודה אל השם יתברך, ולא היראה אל השם יתברך. שאין זה נקרא עבודה, כי זה מורה שאדם נתלה בו יתברך. אבל התפילה מורה שהאדם נתלה בו יתברך, והוא יתברך, הכל ברוך הוא, וברוך שמו על הכל. כל עניין התפילה שהוא מתפלל אל השם יתברך, לפי שהוא צריך אל השם יתברך, נתלה בו יתברך, ואין לו קיום בעצמו, כי אם בו יתברך. לכן התפלל אליו על כל צורכו, כאשר אדם נתלה בו יתברך, כאילו הוא נקרא אליו, שכל אשר הוא תולה באחר, הוא נקרא ונמסר אליו. ולפיכך התפילה היא עבודה גמורה על השם יתברך, ודבר צריך להתפלל. זאת אומרת, הוא מפתח את זה כך שהצרכים, העובדה שאדם צריך אל מישהו אחר, הופך איזושהי תלות מודעת בינו לבין האחר. אבל ככל שהצורך שלו יותר גדול אל האחר, התלות שלו באחר מבחינת המודעות שלו הופכת להיות יותר גדולה. אם הצורך הוא טוטלי, אז התלות היא טוטלית. זה המצב האידיאלי של התפילה, שהתלות של האדם באשר יתברך היא תלות טוטלית, לא מבחינה אובייקטיבית, אלא מבחינת המודעות האנושית. שכל דבר שיש לו בא מן השם יתברך, מודה לו על שעבר, צועק על שעבר, על כל פרט ופרט. אבל לא רק על זה, אלא שכל הצרכים היותר או הפחות, כל אלה הם אינם אלא ביטויים להשתוקקות הפנימית שיש לו לאדם, אלא שהם הדבקות שלו בו. עד כדי כך שמגיעים הדברים, שכשהוא מגיע למצב של דבקות, כל מה שהוא עושה, הוא כביכול מבקש מהשם יתברך שיאשרר ויאפשר לו להמשיך את הקשר שלו איתו. זאת לא אני כדי לעמוד במקום שלי מבקש ממך, אלא אני כדי להיות דבוק בך, צריך שתיתן לי חיים, חיי עולם הזה, שאני אוכל להמשיך להיות דבוק בך, שזה היפוך ההסתכלות. זה המצב האידיאלי, לפחר התפילה היא עבודה גמורה, ושם נדבר מדבר זאת בלבי, מה שאין כן יראה, יראה, היא מעמידה את המצב, את העמדה במצב הפוך, כמו שהרמב"ם אומר, שהוא בריאה קטנה, שפלה אפלה, שעומד לפני תמיד דעות, דיינו הכרת מיעוט ערכו לפני הקדוש ברוך הוא שהוא תמיד דעות. עניין התפילה עובד במישור אחר לחלוטין. עניין התפילה כל עצמה פה היא לדבוק באשר יתברך, לא להעמיד את הפער ואת המרחק העצום שבינו לבין האדם. העירה היא תנאי הכרחי לתפילה, כי רק משם אתה יכול לדבוק, כאשר אתה לא תולה בעצמך שום דבר. אבל אם של עצמה אלינה תפילה, התפילה עצמה היא המגמה של ההתקרבות אל רצונו. אז זה מכאן ואילך נראה את זה בעזרת השם פעם הבאה.